אם הייתם מוכנים לקנות כרטיס, למשל, להיכל נוקיה, בשביל לצפות במשחק כדורסל בין שתי קבוצות, רובוטים, זה יקרה אולי בעוד כמה שנים. בינתיים אנחנו נסתפק בהצצה לעתיד, תחרות קליעה הרובוטים נגד מכבי תל אביב, במסגרת תחרות רובוטיקה לבני נוער בחסות משרד החינוך. על המגרש נמצא כתבנו עידו סולומון. שלום אורן. אז בזמן שרוב הילדים מנצלים את היום הזה לחופשה, למעלה מ-40 קבוצות ברחבי הארץ הגיעו היום להיכל נוקיה כדי להתחרות רובוטים נגד בני אדם במשחק כדורסל. בוא תראה איך זה נראה. מהות התחרות זה לקחת בני נוער מהשורה שלא נחשפו לטכנולוגיה בעבר, ובאמצעות רובוטיקה, שזה מכשיר מאוד מעניין ומאוד מושך בני נוער, לחשוף אותם לטכנולוגיה ולגרום להם להגיע יום אחד למוסדות להשכלה גבוהה וללמוד מדע וטכנולוגיה. אורן, אם חשבת שכל העניין הזה של הרובוטים מעניין רק בנים, אז לא. יש גם בנות, ולא סתם בנות, בנות מאולפנה מבאר שבע. שלום לטלור הקפטנית. שלום, שלום. אז מאיפה אתן ואיך הגעתן לרובוטיקה? אנחנו קבוצה של בנות מבאר שבע, שבעצם לפני 3 שנים פנו לנו מעיריית באר שבע והציגו לנו פרויקט חדש, שהמטרה שלו בעצם היא להפגיש את הבנות עם ההנדסה והטכנולוגיה. אני חושבת שאולי זה קצת סטיגמות, יש מין אווירה שזה תחום של בנים ורק בנים, ובנות מפחדות להיכנס לתחום הזה, אבל אין מה לפחד, זה כיף. בסוף הרובוטים הפסידו, שתדעו.